שמחה גדולה להיות בישיבה שוב בישראל, בקווינס, ג'מייקה, כן. שבשימון יבואו צדיק קרוב אלינו, שבשימון תשמעו מולנו. רבי יעקב פרץ הצדיק, אשריכם, כל מה שאתם משתדלים בשביל הישיבה הקדושה, קדוש ברוך הוא רבי יעקב משמח אתכם, ייתן לכם הצלחה גדולה, ברכה גדולה. אנחנו חושבים, היינו פה בערב סוכות לפני 3 שנים, כן? כן. ערב סוכות לפני 3 שנים. יש לנו שמחה גדולה, כל מקום שישוב הישראל, תורות של הישיבה, הנהגות של הישיבה, זה מקום מקודש, מקום מבורך. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישפיע שפע גדול על כל הקהילה הקדושה. יוסף השם עליכם ככם 1,000 פעמים, ויברך אתכם כאשר דיבר לכם, חיי עליכם וזומר עליכם, חינה וחסדה ורחמה, בכל אשר תפנו, תשכילו ותצליחו, והקדוש ברוך הוא יציל את כולנו מחברם של משיח, חברו של משיח. זה זמן לא פשוט, הקדוש ברוך הוא ימתק את הדינים, כל אחד בהתמודדות שלו, כל אחד במלחמה שלו, הקדוש ברוך הוא ישפיע ויקל וירחם, ונזכה כולנו לגאולה ולישועה, ונובע בעזרת השם. הבן האהוב והחביב, הבנים האהובים והחביבים, רבי יואל הצדיק, רבי יואל צדיק יסוד עולם, קודש קודשים, גדול בתורה, גדול ביראת שמיים, גדול בעבודת השם, צדיק יסוד עולם. אנחנו מחזיקים שרבי יואל הוא מהקדושים שבדור הזה, קדוש ברוך הוא בעזרת השם, ישפיע. צריך הרבה חשבון נפש בזמן הזה, והרבה תפילה, הרבה חשבון נפש והרבה תפילה. זכינו בחיים לראות הרבה דברים. זכינו לראות את בבא מאיר, בבא סאלי, צדיקים גדולים, זכינו אבות הקדושים, גדלנו על הברכיים של אבותינו הקדושים, אבותיי הקדושים, שהיו קודש קודשים, וראינו את כל הגדולים של הדור הקודם ודור לפני כן. ואנחנו מיום עומדי על דעתי, הסתכלנו והתבוננו בהרבה דברים בחיים, וראינו איך דברים עולים ואיך דברים יורדים, ואנחנו בוחנים לטווחים ארוכים הרבה דברים במשך ה-40 וכמה שנים האחרונות ביום שעמדנו על דעתנו. ראינו מלחמות, ראינו התמודדויות, ראינו קשיים, ראינו זמנים שאין פרנסה לאנשים, ראינו זמנים שיש פרנסה, ראינו זמנים של שפל, ראינו זמנים של גאות, ראינו הרבה זמנים בחיים, בהרבה צורות, בהרבה מובנים. אבל אם ניקח את 5 שנים האחרונות, אנחנו חושבים שאי אפשר להשוות מה היה בשואה, מה היה בגירוש ספרד, מה היה בליל הבדולח, מה היה בזמנים קשים. אי אפשר להשוות שום זמן לשום זמן. כמו שהגמרא אומרת, אין טיפה דומה לחברתה, כל טיפה של גשם היא טיפה לשעצמה, ואין טיפה שדומה לטיפה, ואין פרצוף של אדם דומה לפרצוף של אדם, אפילו תאומים הם לא דומים ב-100%, וכל אחד יש את הצורה של הפנים שלו. ככה אין זמן טוב דומה לזמן טוב אחר, וחס ושלום אין זמנים קשים דומים לזמנים קשים אחרים. כל תקופה והנסיבות שלה, והטבע של העולם של אותו תקופה, והמסגרת של אותו תקופה, והחיים של אותו תקופה, ומה שמקובל באותה תקופה. 5 שנים האחרונות, מה שעם ישראל עובר באופן פרטי, ומה שכל אחד ואחד מתוכנו, אנחנו יודעים, 10,000 של אנשים, אלפים ששואלים אותנו יום יום שאלות, מה שכל אחד ואחד עובר, גם אנשים שחושבים שאצלם טוב ואצלם הדברים טוב, זה נראה הרבה פעמים כאן בחוץ. כל אדם ומה שהעולם עובר באופן פרטי ובאופן כללי בעם ישראל, זה דברים שלא שיראו אבותינו, זה דברים של משקל, של דברים שאי אפשר לשער ולתאר. הנפש נענקת, הנפש בצער גדול, ואנחנו רואים בשבועות האחרונים כמו תחושה וכמו הרגשה שאנשים כמו היה כרב חובל נכנע למצבו. אנשים נכנעים למצב, רואים התקווה שהייתה תמיד בעיניים הולכת ויורדת. גם רואים ושומעים הדברי תורה, אנשים יותר מיואשים, אנשים פחות בכוח ובדבקות. העצבות
והייאוש והכוח שיורד וחוסר השמחה בלב הולכים ומדביקים מאחד לשני, ויש כמו חולשת הרוח וחולשת הכוח גדולה ביותר. וצריך לדעת שאם אדם לא יחזק את התקווה ואת הכוח ואת האמונה ויפסיק להיות עם תקווה ועם אמונה, אנחנו נאבד את הכל. מה עמד עם עם ישראל בכל הגלויות, בכל הזמנים הקשים? התקווה, האמונה, קבל השם, חזק ואמץ ליבך וקבל השם. התפללת כמה פעמים, לא נהנית, תתפלל עוד פעם. הקדוש ברוך הוא המחדש בטובו בכל יום תמיד. הקדוש ברוך הוא כל יום מחדש. אם אתה חושב שזה מה שיש ואין יותר, וזה מה שקרה ולא יהיה יותר, אתה אדם חסר אמונה ולא תגיע רחוק ולא תגיע לשום מקום. אדם צריך לחדש בטובו, הקדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל יום תמיד. היום קשה, מחר יהיה טוב. היום אין, מחר יהיה. היום לא טוב, מחר יהיה טוב. אדם שלא מחזק את האמונה שלו, אדם שלא מחזק את הביטחון שלו, עם כל הכאב שיש לנו, עם כל הצער שיש לנו, כל יום נשפך דם של יהודים, נשפך דם של אנשים שמוסרים את נפשם על קידוש השם. בכל יום צרתו מרובה בשל חברו. כל יום יש יותר צרות, אנחנו כל יום שומעים, זה מצאו לו סרטן, וזה ילד בן 15 עם לוקמיה, וזה עוד ילד בן 15 עם לוקמיה, וזה תינוקת בת שנתיים וחצי, שלוש, עם סרטן בכל הגוף. ממש אנחנו 32 שנים מברכים ושומעים אנשים מאז שקמה שוב הישראל, לא ראינו תקופה לא פשוטה. מצד אחד יש שפע, מצד אחד יש ברכה, מצד אחד כולם חיים כביכול טוב, מצד אחד רואים הרבה שפע, אדם ילך לחנות, תראה כמה יש דברים מכל מוצר. לא היה את זה פעם, היה הכל בצמצום, הכל בדוחק. היום יש כביכול רווח גדול מאוד, אנשים רואים רווח שאין כדוגמתו, כל אחד יש אוטו, כל אחד טס כמה פעמים בשנה לחוץ לארץ, כל אחד יש בית מרווח, כל אחד לובש מה שהוא רוצה, כל אחד יש מה שהוא רוצה, אבל הדוחק והצער בנפש, ואדם לא יודע, לפעמים אדם יש לו בעיה בפרנסה ובצער גדול, אנחנו יושבים בראש שלנו ואומרים כן, הוא בוכה לפרנסה קשה לו, אבל יש אנשים שבוכים שהילד מציב לו סרטן, ויש אנשים שבוכים על דברים קשים ביותר, נמצאים בהתמודדות ובמצב לא פשוט בעם ישראל, ונאבד את התקווה, ונאבד את האמונה, ונכנס חס ושלום לייאוש, וניכנס חס ושלום לתחדוך, וניכנס חס ושלום למצב שאנחנו כרב חובר נכנע למצבו, אנחנו מאבדים את התקווה, כי עם ישראל בנוי על קווה אל השם חזק ואמץ ליבך וקווה אל השם. על זה עם ישראל בנוי, על תקווה, על תפילה, על אמונה. יש מחלוקת בראשונים, מה זה תפילה? האם תפילה זה דאורייתא או דרבנן? הרמב"ם פוסק להלכה ואומר שתפילה היא דאורייתא. אדם חייב להתפלל כל יום, זה מדאורייתא. תפילה על פי הרמב״ם היא דאורייתא. הרמב״ם, אם נו, חולק על הרמב״ם ואומר לא, תפילה לרבנן. עכשיו מי תיקן לנו את התפילה? אברהם תיקן שחית, יצחק קרבית, מנחה יעקב, והגמרא במקום אחרת אומרת שהתפילה תקנו אותם במקום קורבנות, רם משה שעתידים הקורבנות להתבטל, עמד ותיקן תפילה שחית מנחה בערבית. בכל אופן, המפרשים מתרצים ואומרים, זה לא קושייה, כן באמת, אברהם יצחק ויעקב תקנו, כנגד מה שמתפללים, ומסדרים את זה ביחד והכל טוב. הדעת של הרמב״ם, שכל תפילה היא דאורייתא, יהודי חייב להתפלל מדאורייתא. התפילה היא דאורייתא. על פי הרמב״ם, לא, תפילה היא דרבנן. המהות של התפילה זה דרבנן, זה לא דאורייתא. מתי הרמב״ם כן אומר שתפילה היא דאורייתא? הרמב״ם אומר בשעת צרה. מתי שיש לאדם שעת צרה, מלחמה, או יש לאדם איזה צרה, הרמב״ם אומר בשעת צרה, זה דאורייתא גם להתפלל. וכמו שקראנו בפרשה לפני שבוע, שביום, מתי שיש לאדם צרה או בעיה, הוא תקטן בחצוצרות, לפני שיוצאים למלחמה, צריך לתקוע בחצוצרות, מתפללים ותוקעים בחצוצרות.
למה היום לא תוקעים בשופר, לא תוקעים בחצוצרות? גם יש צרה וגם יש מלחמה, למה לא תוקעים בשופר ולמה לא תוקעים בחצוצרות? השאלה הזאת רב משה פיינשטיין שואל, למה לא תוקעים היום בשופר? אם יש מלחמה או בעיה, למה לא תוקעים בשופר? למה לא תוקעים בשופר כשיוצאים למלחמה? וגם הרבה מהמפרשים חיי אדם ועוד מהפוסקים שואלים, למה חיי אדם נשאר בצריך עיון? הוא שואל, למה לא תוקעים היום בחצוצרות או בשופר לפני שיוצאים למלחמה, או מתי שיש צרה. אז הריטב"א מתרץ ואומר, על פי סברת הריטב"א, הריטב"א אומר, אנחנו לא יודעים מה זה, איך בדיוק עושים חצוצרות. כי הרי החצוצרות צריכים גם שתי חצוצרות, באותו גודל, באותו משקל, באותו דבר בדיוק. הריטב"א אומר, אנחנו לא יודעים על איזה חצוצרות התורה מדברת. אז החצוצרות שהתורה מדברת בזמן בית המקדש, הרבה מהמפרשים אומרים איך נתקע בחצוצרות, אם אנחנו לא יודעים בדיוק מה הגודל של החצוצה, איך היא צריכה להיות, בכדי שהתקיעה בחצוצה תהיה על פי התורה ועל פי הלכה בדיוק. חלק מהמפרשים אומרים אי אפשר לתקוע בחצוצרות, כי צריך שרוב עם ישראל יהיה במלחמה, ורוב עם ישראל יהיה בסכנה של הכחדה, אז לתקוע בחצוצרות. ועם ישראל לא היה בזמן שכל עם ישראל היה בהכחדה, היה פה, שם, אז לפי חלק מהמפרשים, לא, לכן לא תוקעים בחצוצרות היום. עוד מפרשים אחרים אומרים, למה לא תוקעים היום בחצוצרות? כי צריך שיהיה קודש הקודשים אצל עם ישראל, ואפילו בבית שני, במלחמה של היוונים, לא תקעו בחצוצרות, כי לא היה לנו את ארון ברית השם. ארון ברית השם, יושיע המלך, גנז אותו עוד בבית שני, שהוא ראה שעתיד להיות... צריך שיהיה רוב עם ישראל בארץ ישראל, או רב עם ישראל בסכנת כליה, שרוצים לחלות אותם. יש אבן עזרא, שאבן עזרא אומר, למה לא תוקעים בחצוצרות? כי מתי תוקעים בחצוצרות? דווקא שמתי שמקריבים קורבנות, אז גם תוקעים בחצוצרות. ואין לנו היום קורבנות, אז אי אפשר לתקוע בחצוצרות. כי הכוח של התקיעה של החצוצרות בא מהכוח של ההקרבה של הקורבנות. כי לכל כל מה שאנחנו תוקעים בחצוצרה, והקדוש ברוך הוא שומע בשעת מלחמה את החצוצרה, זה בשביל לתת לנו כוח, מהכוח של הקורבנות, זה נותן את הכוח לחצוצרות. אבל הרבה מפרשים אומרים, לפחות תקיעת שופר בשעת מלחמה, למה לא יתקע בשופר בשעת מלחמה? נכון, זו שאלה חזקה, שאלה שיש בה כובד גדול, שלפחות לתקוע בשופר בשעת מלחמה, בשעת צרה, מתי שיש צרה, מתי שיש בעיה, לתקוע בשופר. אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התפילה, לפי הרמב״ם התפילה היא דאורייתא, לפי הרמב״ם זה לא דאורייתא, זה דרבנן. ובשעת מלחמה ובשעת צרה, זה לפי הרמב״ם גם דאורייתא. גם דאורייתא. עכשיו, מה זה תפילה? ננסה לצמצם על פי הרמב״ם, הרמב״ם שאומר שתפילה זה דאורייתא. מה זה דאורייתא? דאורייתא זה לא להתפלל שלוש תפילות ביום. שלוש תפילות ביום זה דרבנן. כשאתה מתפלל שחרית, מנחה וערבית, זה דרבנן. לפחות תפילה אחת היא דאורייתא. לכן אומרים, גם אישה לפחות תתפלל תפילה אחת. ומה זה תפילה? מה זה נקרא דאורייתא? דאורייתא זה לא בדיוק אשרי של ביתך, פתח אליהו הנביא, מודה אני לפניך. זה לא דאורייתא. דאורייתא גם זה יכול להיות זה שאתה מתפלל בלב, בפה שלך, באיזה סגנון של דיבור, של תפילה שאתה מתפלל לקדוש ברוך הוא, בזה יצאת דאורייתא. לפחות כל אדם צריך פעם אחת ביום לדבר מכל ליבו, ולהתפלל לקדוש ברוך הוא מכל ליבו, לצאת על פי כל הדעות דאורייתא, זה שאתה מתפלל שחרית מנחה וערבית בלי כוונה, או איך שאתה מתפלל מצוות אנשים מלומדה, כן, התפללת, זה דרבנן. לפי הרמב״ם שאומר, זה דאורייתא גם, טוב, אבל אתה צריך לפחות תפילה מהלב, מעומק הלב, אתה צריך להתפלל אותה דאורייתא. גם דיבור שלך בינך לבין הקדוש ברוך הוא, שאתה מבקש מהקדוש ברוך הוא בקשה מסוימת, ואתה מתפלל לקדוש ברוך הוא, תפילה אחת לפחות ביום, שאתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, זה דאורייתא. עכשיו, איך התפילה, מה הגודל של התפילה מהלב, זה כל אחד על פי המעשים שלו והכוח שלו והדבקות שלו והקדוש ברוך הוא. ראינו תפילות ארוכות, והתחנן אל השם בעת ההיא, משה רבנו מתפלל 515 תפילות להיכנס לארץ ישראל. ומצד שני אנחנו מוצאים בפרשה של מרים, מתי שמשה רבנו רואה שמרים מצורעת, מה משה רבנו מתפלל? אנא אלנה רפאנה לה. חמש מילים. זה כל התפילה של משה רבנו. והתפילה של משה רבנו נהנתה.
הוא לא התפלל פה 515 תפילות, אלא מה הוא אמר? אנא אל נא לפה נא לה, חמש אותיות. זה כל התפילה של משה רבנו שהייתה לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא ירפא את מרים מהצרת שמרים ניתה מצורת בה. תפילה קצרה, ויצעק משה, משה צועק אל הקדוש ברוך הוא, כואב לו, הוא רואה את אחותו מרים, את כל הטוב שמרים עשתה איתו שהוא היה קטן. בני ישראל במדבר היו, ההנהגה של בני ישראל הייתה בנויה משלוש צלעות, משה, אהרון ומרים, אלה השלוש צלעות שבני ישראל היו במדבר. בעירה של מרים, אהרון ברית, המן שהיה יורד מהשמיים וענני כבוד, אלה השלוש צלעות שהובילו את עם ישראל במדבר. משה ואהרון ומרים, ומתי שמרים נפטרה, אהרון נפטר מיד אחריה, ומיד אחרי כן משה רבנו נפטר. הם היו קשורים קשר חזק שאחד ואחד בלי השני. ומשה רבנו שרואה את הצער של אחותו, תפילה קצרה, אנא אל נא רפא נא לה, ומרים מתרפא. כל בן אדם צריך לדעת, אנחנו מחויבים להתפלל, מחויבים כל יום להתפלל. אם זה לפי הרמב״ם, זה דאורייתא, תפילה דאורייתא כל יום. אם זה לפי הרמב״ן, אנחנו חייבים להתפלל דרבנן. וודאי שהדרבנן הזה זה לא דרבנן פשוט. ודאי שהדרבנן הזה זה לא דרבנן פשוט. גם אין לנו בתורה הקדושה מצווה לחנך את הבן, ואדם מחויב לחנך את הבן, שמצווה ללמד אותו תורה, לא לחינוך. ודאי שהדרבנן הזה זה לא דרבנן פשוט. זה דרבנן שיש בו גם מקורות של דאורייתא, ויש בו משקל כבד ביותר. אבל בשעת צרה, שכולנו בשעת צרה, וכולנו בשעה לא פשוטה, ודאי שהכוח של התפילה בזמן הזה, על פי כולם, על פי כל הדעות, בדור הזה ובזמן הזה ובמציאות שעם ישראל נמצאים עכשיו, כל תפילה היא תפילה דאורייתא. תפילה שמתפללים כל יום על כלל עם ישראל שנמצאים בצרה, בשביה, בצער, בפרנסה, ברדיפה, בזמנים לא פשוטים, בזמנים קשים. כל תפילה שאדם היום מתפלל היא תפילה ממש דאורייתא. הוא מקיים מה שהרמב״ם אומר, ודאי מה שהרמב״ם אומר, יש מפרשים שאומרים שמתי יש מצווה של תפילה דאורייתא דווקא בחגים. וביום שמחתכם ומועדיכם, כביכול מתכתם בחצוצרות על עולותיכם, שכביכול דווקא בחג זה דאורייתא, ככה יש ראשונים שרוצים לומר. אבל בכל אופן, מה שאנחנו אומרים ונשענים על השתי הדעות של הרמב״ם והרמב״ם, שהתפילה או דרבנן או דאורייתא, אבל בשעת צרה, לכולי עלמא, שזה תפילה היא דאורייתא, וכל אחד צריך להתפלל, וגם אם הוא רואה שהתפילה שלו לא, הוא חושב שלא התקבלה, אז קווה אל השם, חזק במצבך, וקווה אל השם, לא תתייאש מהתפילה, אלא תקווה ותתפלל, וכל תפילה, גם אם היא תפילה קצרה, אנא אל נא רפא נא לה, אבל היא מעומק הלב שלך, ואתה חי את התפילה, ואתה מרגיש את הצער, ואתה מרגיש את הכאב, ואתה מתפלל מעומקא דליבא להקדוש ברוך הוא, אנא אל נא רפא נא לה, יש לה כובד של התפילה הזאת, כובד גדול ביותר. מתי שאתה מרגיש ממש מציאות, שאתה צריך להתפלל, גם אם זה יהיה תפילה קצרה, תתפלל, יש לזה כוח גדול ביותר. אין דבר שהוא יותר מהתפילה. התפילה זה הקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. התפילה זה כמה שאדם יותר מתפלל ויותר קשור עם הקדוש ברוך הוא ומדבר עם הקדוש ברוך הוא. לא משנה באיזה סגנון ולא משנה באיזה שפה ולא משנה באיזה צורה שאתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא. אז אתה מקבל כוחות חזקים ביותר מהקדוש ברוך הוא, ויש לך סייעתא דשמיא הגדולה מהקדוש ברוך הוא. דבר שבא בלי תפילה, אין לו ברכה. דבר שהוא בא עם תפילה, יש לו ברכה. אתה פותח עסק אם אתה מקבל ברכה מצדיק, אם אתה מתפלל על העסק, יש לעסק הזה שורשים. גם אם יהיה זמנים קשים, יש לו שורשים. ואם אתה עושה דבר בלי ברכה, אין לו שורשים. אתה צריך להיות כעץ שתול על פלגי מים, אשר בלי יתן ביתו, ועליה הוא לא יבול. כמה שאתה יותר שתול על פלגי מים, עם תפילות, עם שורשים, עם ברכות, שאתה מתפלל השם, שאתה מברך להקדוש ברוך הוא, יש יותר שורשים לעץ הזה, ויש יותר שורשים לדבר שהשגת, ולא יהיה דבר שמרוח שתבוא, העץ הזה ייפול, אלא הוא שתול על פלגי מים, שיש לו כוח גדול ביותר. לכן כל אחד מאיתנו יקפיד הקפדה גדולה ביותר, להתפלל לקדוש ברוך הוא, לא להתייאש מן התפילה, לא להתייאש מן הרחמים, כמה שאפשר יותר להתפלל על עצמו, על בני ביתו, על משפחתו, על הפרנסה, על כלל עם ישראל, שלא יהיה שום דבר בחיים שהשגנו בלי תפילה, שהכל יהיה עם כוח של תפילה, תפילה לעני כי יהיה טוב, פעם תתפלל לקדוש ברוך הוא כמו אני, תפילה למשה, פעם אחרי שאתה לומד את התורה כתלמיד חכם תתפלל, תמיד תהיה סביב התפילה, תמיד תהיה סביב התפילה, מתי שאדם תמיד סביב התפילה והתקווה,
והבקשה, ולא נשבר בשום מצב, לא משנה במה, בפרנסה, בכל עניין, לא נשבר משום מצב. לא נהיה כרב חובר נכנע למצבו, עם כל המצב הקשה שיש, עם כל המצב שלא פשוט שיש. ואין יום גדול לישראל יותר מהתרת הספקות, בכל דבר יש הרבה ספקות. ואנחנו בטוחים ואומרים שהקדוש ברוך הוא לא עושה סתם דברים בעולם. כמו שהגמרא אומרת, היה איזה מורה שהתקלקלו לו 400 חביות של יין, הוא היה בצער. באו התלמידים ואמרו לו, וכי הקדוש ברוך הוא עושה משפט סתם, תפשש במעשיך. כל אדם שקורא לו איזה צרה, צריך לפשפש במעשיו. הקדוש ברוך הוא לא סתם נותן צרות ובעיות לאדם. יש לך משהו לא נוח, תפשפש במעשיך. פשפשת ולא מצאת כלום, תשים את זה כפרת עוונות, איסורים ממרקים. תשים את זה שזה כפרת עוונות או על גלגול קודם. לכן כל אדם צריך בכל כוחו לדעת שכל מה שקורה לכלל עם ישראל, שיעברו בקלות, שיעברו בצורה נוחה, שלא יעברו בצורה ועובר אותם בלי לחשב, ולא בדעיה. תלמיד של אליהו הנביא, אליהו הנביא העביר לו את הכוח של הנבואה, ואלישע הנביא הוא נהיה הנביא של עם ישראל. והיא היום עשה את אלישע הנביא, ואמרה לו, בוא, תבוא לבית שלי, תאכל לחם. ותאמר לה אישה, הנה נא ידעתי כי איש אלוהים קדוש הוא עובר אלינו תמיד. היא אומרת לבעלה, אני רואה שהאיש הזה שבא אלינו תמיד הוא איש אלוקים, הוא איש קדוש, הוא איש אלוקים. נעשה נא, אומרת האישה, השונמית, אומרת לבעלה, נעשה נא עליית קיר קטנה, ונשים לו שם מיטה ושולחן ומנורה, והיה בבוא אלינו יסור שמה. הפסוק הזה לא מובן, רבי שמעון. מה אומרת השונם לבעלה? נעשה נא לבנה, עליית, מה זה עליית? למעלה. קיר, מה קשור פה קיר? צריך לומר עליית גג. מה זה עליית קיר? תורה קדושה מדוקדקת בכל מילה. מה זה נעשה נא עליית קיר? קיר זה בונים פה קיר. אנחנו בונים פה קיר ושם קיר. אנחנו חוצים את הבית מדרש לשתיים, פה קיר ושם קיר. עלייה, מה זה עלייה? זה משהו למעלה. עלייה, צריך לומר עליית גג. מה היא אומרת? נעשה נא עליית קיר. מה זה עליית קיר? צריך לומר עליית גג. בצדיקים? הפרדה זה על קיר, לא עלייה. עלייה זה למעלה. כי בכל עלייה אנחנו אומרים למעלה. קיר זה הפרדה. אז זה שתי דברים שונים. אם אתה אומר עליית גג, אני מבין, נעשה למעלה בעליית גג, איזשהו חדר, טוב. אם אתה אומר פה נעשה קיר, אז קיר. אז מה זה עלייה? עלייה זה משמע למעלה. וקיר זה משמע פה אני שם קיר. זה תרתי דסתרי. זה שתי דברים שסותרים אחד את השני. או עלייה או קיר. או מחיצה פה, או למעלה עלייה. או עלייה או קיר. מה זה שתי הדברים האלה שאחד סותר את השני? רבי שמעון? מי רוצה צדיקים לומר? אולי אפשר להגיד שהיא ראתה, הגמרא מונה סימנים שהוא רק אישר את השויש קדוש. אז הגמרא אומרת, יכול שזה הקיר לעוד חדר, או שזה באמת עליית גג. אבל עלייה היא עלייה רוחנית. היא עושה חדר פה למשהו רוחני, שהיא רואה שהחדר הזה זה דבר שהוא לא חלק מהבית. רבי יעקב צדיק, חשבנו לפני כמה שנים לדקדק ולומר על הפסוק הזה. מה זה נעשה נא עליית קיר? כל אדם צריך בחיים שיהיה לו קשר עם תלמיד חכם, עם צדיק, עם רב, שיהיה לו קשר. עכשיו, יש כל מיני דרכים איך אדם בונה את הקשר שלו עם הרב שלו בתורות הקודמים, עם הנביא. איך אדם בונה את הקשר שלו עם הרב שלו. אז יש אדם, שזה הדרך הטובה והבריאה ביותר, שבונה את הדרך שלו עם הרב שלו, שעושה עלייה. הוא אומר, אני צריך לחיות את החיים שלי. החיים הם קשים, יש התמודדות בחיים, יש מלחמות בחיים, יש מאבקים בחיים, יש ניסיונות בחיים, פעם מישהו חולה, פעם צרה, פעם בעיה. אדם לא יודע איפה ימצא אותו היום השחור והיום הקשה. אדם קם בבוקר, הכל מצוין, הוא לא יודע מה אורב לו בעוד שעה, בעוד שעתיים, או בעוד שבוע, או בעוד חודש, או בעוד שנה. אז אדם צריך שלו קשר עם מי שלוקים. אותה אישה אומרת לבעלה שבעלה איש חשוב מאוד. והיא אישה חשובה ביותר. היא אומרת לבעלה, האיש הזה הוא איש אלוקים, הוא איש קדוש.
אז נבנה לו עלייה. מה פירוש נבנה לו עלייה? הקשר, יש לאדם שתי דרכים איך לבנות את הקשר שלו עם צדיק. או שהוא לוקח את הצדיק ושם אותו עלייה, שהוא אומר הצדיק הוא מעליי, הוא עלייה, אני לא רוצה מהצדיק כלום, הוא עלייה עליי. הוא דבר מעולה מעליי. אם יש לי בעיה, אני מבקש ממנו ברכה. אם יש לי שאלה בהלכה, אני הולך לשאול אותו. אם יש לי צרה, אני פונה אליו. אז זה עלייה. שמים אותו על הראש, תפארת ראשנו, עטרת ראשנו, שמים את הרב על הראש, שמים את הנביא על הראש, שמים את האיש אלוקים על הראש למעלה, נבנה עלייה, נשים אותו למעלה. או יש בן אדם שהוא רוצה את הרב, רק שיהיה לידו, אם הוא צריך משקיעים, אם הוא צריך אנשים, אם הוא צריך איזה בעיה לפתור, אז זה טוב שגם יהיה לי בארגז כלים גם רב. ואז הוא לוקח את הרב ובונה קיר בינו לבין הרב, הרב פה בעבר הקיר, אני דופק לו, תכף הוא יענה לי. זה שתי צורות, איך אדם רואה את הרב, איך אדם רואה את הנביא, איך אדם רואה את האיש אלוקים. יש אדם שרואה את האיש אלוקים כמו עלייה. זה משהו מעליי, זה משהו רוחני, זה משהו קדוש, זה משהו מיוחד. ומתי שאדם ככה רואה את הרב, ככה רואה את הנביא, ככה רואה את הקשר שלו, אז זה קשר שיש לו כוח גדול להשפיע על האדם, השפעה גדולה ביותר, ונתת לאדם כוחות גדולים ביותר. ואם אדם רואה את הכל, רבי שמעון מהר תוציאו את בה הגדולה שהייתה בין דוד ויונתן. אני אומר דוד המלך בהספד שהוא מספיד לדוד את שאול המלך, הנאהבים בחייהם ובמותם. דוד המלך מספיד את שאול המלך ואת יונתן, שדוד אהב את יונתן אהבה גדולה, והיה ביניהם אהבה גדולה ביותר. דוד המלך מסכם בהספד שהוא מספיד את שאול המלך, הנאהבים את דוד, את יונתן, הוא מספיד אותו ואומר, הנאהבים בחייהם ובמותם. כל הסיפור של דוד ויונתן הוא סיפור לא פשוט. דוד המלך היה רועה צאן. שאול המלך הלך למלחמה עם עמלק. שאול המלך הלך למלחמה עם פלישתים. עמד אותו גוליית והיה מחרף ומגדף את הקדוש ברוך הוא. עם ישראל היה שבור. עומד גוי, גיבור, גבוה, חזק, ועומד אדם חזק, שר צבא, ומגדף את השם. כל יום בשעת קריאת שמע, בבוקר יוצא ושואל, מי אלוקים? אם אתם גיבורים, בואו תריבו איתי. לא צריך מלחמה כולנו, לא צריך שפיכות דמים. תביאו איש אחד גיבור, אני והוא, מי שינצח, השניים נכנעים אליו. ושאול נכנס בו פחד. שאול המלך פחד, הלך אחורה, לא היה לו כבר את רוח השם, היה בו פחד, הוא לא יכל להתמודד. 40 יום מחלף ומגדף את הקדוש ברוך הוא, 40 יום, יום, יום. פתאום בא דוד המלך, אבל כשאול המלך מתחיל לשנוא את דוד ולהתחיל לצבור על דוד שנאה בלב. ולוקחים את דוד להיות עוזר של שאול המלך. מנגן, שאול המלך יש לו מדי פעם בעיות בנפש, שהוא מתחיל להיות כעסן, ומתחיל לרדת ממנו רוח השם, אחרי ששמואל הנביא לקח לו את ברכת השם, קרא את ממלכתו, הוא ידע שהממלכה נקראה לו, אחרי שהוא הרג את נוב עיר הכהנים, אחרי כל מה שעשה שאול, היה לו מצב לא פשוט, והיה צריך מישהו שינגן, ומתי שנכנס בו הרוח הקשה, להוריד ממנו את הרוח הקשה על ידי מישהו שינגן. את מי הביאו? את דוד המלך. ודוד המלך כל פעם רואה ששאול עם אחר מנסה להרוג אותו. מנסה להרוג אותו. ואז שאול בורח. אבל לדוד בורח, אבל היה לדוד המלך טענה אחת כנגד שאול. איזה טענה? מתי שדוד המלך בא והרג את גוליית, דוד המלך, שאול המלך היה צועק ואומר, מי שירוג את גוליית, אני אשיר אותו, יאשיר, ואני אתן לו את הבת של המלך להתחתן איתה. אז היה לשאול המלך הבטחה, מי שהורג את גוליית, מקבל את הבת של המלך להתחתן איתה. ואז מי הייתה הבת של המלך הגדולה? מירב בת שאול, קרונה מירב, הבת של שאול, היא הייתה צריכה להתחתן עם דוד המלך. אבל שאול המלך לא אהב אותו ולא רצה את זה, ולא רצה אותו לידו, וניסה לדחוק אותו כמה שהוא יכול, וניסה לא לשמוע עליו, וניסה כמה שאפשר להרוג אותו או משהו לעשות לו, ובוודאי נתן את מירב למישהו אחר להתחתן איתו. אחרי כן שמואל, שאול המלך שומע
שמיכל הבת שלו אוהבת את דוד. לא כתוב בשום מקום שדוד אהב אותה. מיכל אוהבת את דוד. ואז שאול המלך שומע שהבת שלו אוהבת את דוד ורוצה להתחתן עם דוד. דוד המלך שומע ששאול שומע מזה. שאול שולח לדוד ואומר לו, אין בעיה, הבטחתי לך את הבת שלי, הנה מיכל. אלי, אתה מלך, הבת שלך היא בנות, אני איש פשוט, אני איש רש ונקלה, אני איש פשוט. אין לי כסף לתת לבת שלך מתנות, תחתוך 100 עולות של פלישתים, תביא לי, זה המתנה הגדולה ביותר שיש לי. אומרים חז"ל, מה חשב שאול המלך? שדוד ילך ויהרגו אותו וכך מתפטר ממנו. הוא אמר, אני לא יהרוג אותו, הוא ילך לחתוך 100 עולות, וברגע שילך לחתוך 100 עולות, הפלישתים יתפסו אותו ויהרגו אותו. הלך דוד המלך והביא לדוד שאול לא 100 עולות, 200 עולות. נתן לו יותר. נתן לו יותר, הוא הלך ונתן לשאול המלך את מיכל ביתו לאישה. מתי שנתן לו את מיכל ביתו לאישה, באחד הימים, מיכל אומרת לדוד, תברח הרגע, אני יודעת שאבא שלח להרוג אותך. אני יודעת שאבא שלח להרוג אותך, תברח הרגע, הרגע תלך מפה. ואז היא מורידה אותו מהחלון, ולוקחת את הטרפים, ושמה את הטרפים במיטה שהשומרים יחשבו שדוד המלך עדיין נמצא שמה, שמה את הטרפים במיטה, השומרים לא יודעים שזה לא דוד, אלא זה טרפים, עד הבוקר שמזהים כבר דוד המלך, שאול ודוד המתח הגדול, ואנחנו רואים שם את יונתן, הבן של דוד, שיונתן אוהב את דוד, דוד המלך מנצח את אותו גוליית, ורבותינו הקדושים אומרים לנו, היה עוד מלחמה, שמי ניצח במלחמה הזאת? יונתן. מה היה במלחמה השנייה, במלחמה לפני כן? התורה הקדושה מספרת ואומרת לנו שפלישתים באו למלחמה עם עם ישראל עם 30,000 כלי רכב ברזל. 30,000 כלי רכב ברזל הם באו. כמה פרעה רץ אחרי בני ישראל? 600. 30,000 כלי רכב ברזל. ו-600 ו-6,000 אנשים עם חרב חיים פרשים. וכמה היה חיילים לדוד, לשאול המלך? 3,000. 3,000 כנגד 30,000 וכנגד 6,000 פרשים. ואז דוד המלך ישב תחת עץ הרימון, שאול המלך ישב, פחד. שוב, אחז אותו פחד גדול. ואז יונתן, הבן שלו, קרא לנושא כלים שלו ואמר לו, בוא נלך להיכנס לאחרי הקווים של האויב, ונלך לשם, והקדוש ברוך הוא יעזור לנו. ויונתן מוסר את נפשו, הולך לשם, ואז היה נס גדול, והכל התהפך, ושאול המלך ניצח את המלחמה. אנחנו רואים יונתן ושאול, יונתן במלחמה של 30,000 כלי רכב באים כנגדיו, ועוד 6,000 פרשים, והקדוש ברוך הוא עושה ישועה, נותן לעם ישראל לנצח את כל הצבא העצום הזה. זה הצבא הכי גדול שמסופר בתורה, שבא למלחמה על עם ישראל. והם היו בסך הכל 3,000, אחרי סימון, אולי נשאר שם כמה מאות. ואותו דוד ויונתן אוהבים מאהבה גדולה, גדולה, גדולה. והתורה הקדושה אומרת שאומר יונתן לדוד, אתה תהיה מלך ואני המשנה שלך. שאול, יונתן היה משנה של אבא שלו, של שאול המלך. אבל יונתן רואה לדוד שהוא יהיה מלך של עם ישראל. ואומר יונתן לדוד, אתה תהיה מלך ואני אהיה המשנה שלך. ואז יום אחד אומר יונתן לדוד, בוא תחזור לבית. לאבא שלי, אני אדבר עם אבא שלי לא יהרוג אותך, החזיר אותו, דוד היה איתו טוב, ושאול היה איתו טוב, פתאום עוד פעם ניסה להרוג אותו. דוד בורח. אחד הפעמים האחרונות לפני הסוף, כשדוד ויונתן נפרדים, פוגש יונתן ודוד בחוץ, בשדה. דוד, יונתן אומר לדוד, תבוא לאבא, יש סעודת ראש חודש, תבוא לאבא. אומר לו דוד ויונתן, האם אתה לא יודע שפסע ביני לבין המוות, אבא שלך מנסה להרוג אותי, ואני פסע בין החיים לבין המוות? שאול עוד מעט הורג אותי, אני כמה מצבים שאני פסע בין החיים לבין המוות. הוא אומר לו, אולי אבא של... יונתן אומר לו, אין מציאות כזאת. שמעון. וישבה עוד דוד, ויאמר, ידוע ידע אביך כי מצאתי חן בעיניך, ויאמר, אל ידע... אבא שלך יודע שאתה אוהב אותי, ואבא שלך מסתים ממך שהוא עומד להרוג אותי.
ואולם חי אדוני, וכי נפשך כפסע ביני ובין המוות. דוד המלך אומר לו, פסע ביני לבין המוות. אבא שלך, אני פסע ביני לבין המוות. אבא? ויאמר יונתן אל דוד, מה תאמר נפשך ואעשה לך? יונתן אומר לדוד, מה אתה רוצה ואני אעשה. ויאמר דוד אל יונתן, הנה חודש מחר, ואנוכי יושב, אשב עם המלך, לאכול ושלחתני ונסתרתי בשדה, עד הערב השלישי. יראו פה עכשיו דבר שלא מובן. אומר יונתן לדוד, מחר ראש חודש, יש סעודה. אני לך סעודה, אני אדבר טוב, אני אדבר טוב עליך. כך אומר יונתן לדוד. ואם אני אדבר טוב, אם אבא שלי טוב איתך, אז הכל טוב. אם לא, אני אעשה לך סימן. מה הסימן? אומר למצרב חץ וקשת, ואני אשלח את הנער שלך להביא את החצים, ואם תראה שאני עושה כך, תדע שאבא רוצה להראות. ואם אני אעשה כך וכך, תדע, לא, אתה יכול לבוא. אלא, יונתן הולך לסעודה, ביום הראשון שאול המלך לא שואל כלום, ביום השני שאול המלך שואל איפה דוד, איפה בן ישי, אז הוא אומר, הוא הלך לבית שלו, יש לו סידורים, יש לו כך, יש לו כך, ואז אומר יונתן לאבא שלו, אבא, למה אתה רוצה כל כך להרוג אותו? הרי הוא הביא את התשועה לעם ישראל עם גוליאת, והוא עשה, למה אתה רוצה להרוג אותו? ואז כעס שאול לקח אותו ואמר לו, אם הוא יחיה, כל הממלכה לא תהיה שלך, אתה לא תהיה המלך. הוא ייקח לך את הממלכה. צריך להרוג את דוד המלך, כן? ואז יוצא יונתן, הולך לשדה, ויונתן זורק חצים, כי בכל מסמן לדוד המלך, תברח. ואחרי שהוא זורק חצים, תברח, הוא בא, מחבק אותו, מנשק אותו, אומר לו, פה צריך לברוח, זה מסוכן, ונשבעים אחד לשני על אהבה גדולה שאחד אוהב את השני. והתורה הקדושה אומרת שדוד המלך ברח, ויונתן חזר לעיר. וישוב המלך על משורו כפעם בפעם אל מושב הקיר, ויקום יונתן וישב אבנר מצד שאול ויפקד מקום דוד. אומרים רבותינו הקדושים, שאם נסתכל טוב מה אומרים רבותינו הקדושים שיונתן, באותו יום דוד המלך הלך לנוביל הכהנים, נתנו לו שם לאכול, נתנו לו את החרב, ואז שאול בא והרג את כל עיר נוביל הכהנים. רבותינו הקדושים דורשים את יונתן לחובה ואומרים, אם היה נותן לדוד המלך שתי כיכרות של לחם, היה מלווה לו, לא היו מתים נוביל הכהנים ולא היה קורה כל האסון הזה. רואים אצל יונתן משהו לא פשוט. יונתן אוהב את דוד המלך אהבה גדולה. ואפילו הגמרא אומרת, אמר רבי, שלוש ענבים היו בעולם. אבא, רבי הקדוש אומר, אבא שלו היה ענב גדול, בני בטרה היו ענבים, ויונתן בן שאול היה ענב. שואלת הגמרא ואומרת, איך אתה אומר יונתן בן שאול היה ענב? הרי יונתן בן שאול כבר ידע שהוא עומד ליפול, אז הוא אמר, אני המשנה שלך. והגמרא מורידה את יונתן בן שאול מאנשים שהיו ענבים. הגמרא מורידה את יונתן בן שאול מאנשים שרבי הקדוש אומר, שלושה ענבים יש בתורה. אבא בן בטרה ויונתן בן דוד. ויונתן בן שאול. אז רבותינו הקדושים אומרים שיונתן היה עליו תביעה אחד. למה הוא לא נתן לו לאכול? ומה אנחנו רואים? שיש לדוד המלך, יונתן אוהב אותך, אני אוהב אותך, מחבק אותו, נותן לו את הבגדים שלו, אומר לו, אתה תהיה מלך. אבל הוא אומר לדוד שלום, והוא חוזר לשאול. ובפעם האחרונה שהם נפגשים, כבר יונתן יודע שהמצב חמור. יונתן הולך, מחבק את דוד, עוד פעם נשבע לו ונותר לו, עוד פעם חברים טובים, חברים טובים, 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 אבל יונתן חוזר לשאול, ויוצאים למלחמה בגלבוע, ושאול ושלושת בניו מתים. ואיך דוד המלך מספיד את יונתן ושאול? הנאהבים בחייהם או במותם. מה אנחנו אומרים הנאהבים בחייהם ובמותם? שכביכול אהבו בחיים ובמוות. אבל לא מבינים שדוד המלך פה רומז משהו לא קל כלפי יונתן. מה דוד המלך רומז ליונתן? היית צריך לקום, ללכת ולבוא איתי. זה שחזרת לשאול פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית, ולא הלכת איתי, הפסדת את הכל. לעמוד ולצעוק ולומר, אתה תהיה מלך ואני המשנה שלך, זה יפה מאוד. אבל אומר לו, ברגעים שהיית צריך לקום וללכת איתי, הלכת לשמה. הלכת לשמה, בעיה שלך. הנאהבים בחייהם ובמותם. כי נכון, אתה בחרת לחיות ולמות איתו.
לבוא ולהגיד לי, אני איתך, אתה תהיה מלך, ואני אהיה מספר שתיים שלך, זה יפה. אבל שמה היה הנפילה של יונתן. כי בכל אם יונתן היה קם והולך ואומר לדוד, אני הולך איתך. זה היה יכול הכל להשתנות, שיונתן כן, זה היה גם עושה תיקון גדול. דוד יהודה, מבני יהודה יצא דוד המלך, ומבני רחל יצאו יונתן, בנים של רחל. ואז מלכות דוד הייתה מושלמת, יהודה ויונתן, מלך ומשנה למלך. ואיפה אנחנו רואים את, את הדבר הזה, לאיפה זה חלחל ולאיפה זה הגיע? דוד המלך מלך, יום אחד דוד המלך קורא לאנשים העוזרים שלו, ושואל אותם האם יש עוד זכר לשאול המלך, שאול הראשון המלך של עם ישראל. שואל דוד המלך האם יש עוד זכר לשאול המלך. אומרים לו אנשים, כן. יש לו זכר, יש לו בן, שקוראים לו מפיבושת, שהוא נכה רגליים, אין לו רגליים, נכה ברגליים, ויש לו אדם, עבד, שקוראים לו צביה, שהוא אחראי על הכל. אומר דוד המלך, תקראו לצביה, תביאו את מפיבושת, תביאו את צביה. ואז אומרים לדוד המלך שאותו צביה, הפועל של מפיבושת, האחראי מטעם משפחת שאול, המלך שמתו כולם, על הנכד הגדול של יונתן, שדוד אהב אותו אהבה גדולה, הוא חי ויש לו עוזר שקוראים לו מפיבי צביה. ושואל דוד המלך, מה יש למפיבושת? אומרים לו, יש לו 15 בנים ו-20 עבדים ואדמה גדולה, למי זה שייך למפיבושת? מה קרה עם אותו צביה? אותו צביה, מפיבושת היה נכה רגליים, אותו צביה השתלט לו על העבדים, השתלט לו על האדמה, השתלט לו על הכל, ומפיבושת, הבן של יונתן, היה זרוק וצביה לקח את הכל. ואז דוד המלך כעס, דוד המלך אמר לצביה, תיתן את האדמה לבעל הבית למפיבושת. וזה אני עושה חסד עם יונתן, אבא שלו, שהייתי חבר של אותו ואהבתי אותו אהבה גדולה, תיתן לו את השדה, והעשר עבדים הם עבדים שלו, ואתה עבד שלו, ואתה תהיה כל מה שעובד, תיתן לו. ככה התורה מספרת, ודוד המלך מבקש שמפיבושת תהיה מאוכלי שולחנו. מפיבושת כל הזמן יוכל אצל דוד המלך על השולחן שלו. וזה חסד ליונתן. מתי שדוד המלך אבשלום מנסה למרוד בו, להרוג אותו, ודוד המלך בורח. פתאום דוד המלך מסתכל ורואה פתאום איזה אדם צביה עם העשר, 15 ילדים שלו והעשרים עבדים שלו מביא לדוד המלך חמורים מלאים באוכל ודברים לאכול ולשתות. דוד המלך שואל אותו, מי אתה? אומר, אני צביה. הגבאי העוזר של מפיבושת. שואל אותו דוד המלך, ולמה, איפה הבעל הבית שלך, איפה הוא מפיבושת? אומר לו צביה לדוד, מפיבושת שמע שברחת, ואבשלום רוצה להרוג אותך. ומפיבושת מה עשה? עלה מהר לירושלים להתכונן לקחת את המלוכה של שאול המלך, הוא רוצה להיות מלך. דוד המלך כעס כעס גדול, ודוד המלך אמר, אני פוסק שכל ה-20 עבדים יהיו שלך, והקרקע תהיה שלך, והכל יהיה שלך. דוד המלך היה בבריחה, חוזר לירושלים, מגיע לירושלים, מי בא ראשון לפגוש אותו? מי בא לפגוש אותו? מפיבושת. והתורה הקדושה אומרת, מפיבושת היה שיער שלו זרוק, והבגדים שלו קרועים, והיה במצב לא מכובד. אומר לו דוד המלך, באת לירושלים, רצית להיות מלך, מה רצית להיות? הוא אמר לו, לא רציתי כלום. אומר לו, אבל צביה אמר לך, אמר לי שרצית למרוד בי ולקחת את המלוכה. הוא אמר לו, איזה מלוכה, לא אכפת לי מכלום, לא רוצה כלום. העיקר אתה חי, אתה דוד מלך ישראל, העיקר אתה חי. אומר מפיבושת לדוד, אני רציתי לבוא, אבל צביה ברח, אני נכה רגליים, ברח עם הסוסים, ברח עם החמורים, לתת לך את זה. לא יכלתי לבוא. אמר דוד המלך, אם כך, נתתי לו את השדה שהכל יש שלו, ונתתי לו את העשרים עבדים שהכל יש שלו. אם אתה אומר כך, תהיו חצי חצי. באותו רגע שהוא אמר, תהיה חצי חצי, הקדוש ברוך הוא אמר, המלכות של דוד תקרא חצי חצי. דוד קיבל לשון הרע, ומפיבושת אמר לדוד אחרי כן, אני לא רוצה גם את החצי, העיקר אתה חי, משיח השם, אתה העיקר אתה חי. אני לא רוצה גם את החצי, אל תיתן לי, לא רוצה גם את החצי. מה אנחנו רואים פה? שדוד המלך היה לו כמו משהו עמוק על יונתן בנפש שלו.
מה דוד המלך אמר? יונתן, היית חבר שלי, אהבת אותי, ידעת שמשיח השם זה אני, ידעת ששמואל הנביא משך אותי למשיח השם. זה שאתה בא מספר לי, אני אוהב אותך, אני המשנה למלך שלך, אני טוב איתך, אתה תהיה מלך, ואתה מיד חוזר לשאול המלך, אפילו שהוא אבא שלך. הנאהבים בחיים ובמותם. אתה מת איתו בחיים ובמותם, אותו דבר, הלכת לא נשארת איתי. ואפילו המלכות שלך, הבן שלך, יונתן, חצי חצי, כי לא היית בשלמות איתי. אז גם את האדמה, תחתכו חצי חצי, גם את העבדים, תחתכו חצי חצי, איבדת את זה. הרבה פעמים בחיים אדם, הוא מאמין במשהו, אבל הוא נוח לו במקום הזה, נוח לו בבית הזה, נוח לו עם החברים האלה, נוח לו באווירה הזאת, וקשה לו, יודע את האמת, אבל קשה לו להתנתק מהאמת. ואז מה הוא עושה? מאבד, גם אם לא היום, עוד חודש, עוד שנה, עוד שנתיים, הוא מאבד את הכל. כמה דברים בחיים אנחנו יודעים שטועים בהם, וקשה לנו להודות טועים בהם. כמה דברים בחיים אדם חי, אפילו עם אשתו, עם הילדים, עם הכל, אבל הוא יודע שהוא עושה טעות. האמת הפנימית שלו אומרת לו, אתה עושה טעות. והוא ממשיך בכימה, זה דבר שצריך, זה דבר שמובן. שאול המלך גם, יונתן אמר, מה זה אבא שלי? אני אעזוב אותו לבד? כן, אז לא עזבת אותו לבד, אתה מת, היית צריך להיות משנה למלך, וגם בסוף האדמה דוד חותך אותה לשתיים, כי דוד אמר, לא היית בשלמות במחשבה, זה לא היה מספיק לומר, אני אהיה משנה למלך שלך, וללכת חזרה לשאול. זה לא גדולה של אדם לדבר דיבורים ובמעשים, לא להתנהג כמו שצריך. אתה יודע את האמת, אתה חי את האמת, אתה נשאר למקומות לא טובים. יש אנשים שהם יכולים להגיע לדברים שאי אפשר לשער ולתאר אותם, אבל הם לא ידעו לתפוס את האמת במקום האמיתי שצריך להיות. יונתן היה צריך להיות משנה למלך ולהגיע לדברים הגבוהים והגדולים ביותר. אבל הוא רצה, נהנה לחיות עם זה ולספר לדוד, אני המשנה למלך שלך, אהבתיך כאהבת נשים, כל הדברים הגדולים והטובים, אבל במציאות שצריך, כל פעם לחזור לאבא שלו, כל פעם לחזור למשפחה שלו, כל פעם לחזור למקום שהוא היה. ואז מה הוא עשה? כן, והיום, שתי מתים ביחד, הנאהבים בחייהם ובמותם, הם נשארו בחיים ובמוות ביחד. היית יכול עוד לחיות יונתן, היית יכול להיות משנה למלך, וגם הנכד של הבן שלו מפיבושת, דוד חוצה את המלכות, כי דוד מחזיק, היית צריך ללכת עד הסוף ולא ליפול בדרך. אותו דבר אלישע הנביא. אלישע הנביא, מתי שאליהו אמר לו, בוא תהיה נביא, הוא אמר לו, יש לי שדות של אבא שלי. אמר לו, אליהו, כן או לא, אתה בא או לא, הלך לזרע את כל שדות אביב מלח. אתה לא יכול לחיות בשתי עולמות, אתה לא יכול לחיות, אתה צריך לקחת את הדרך הנכונה בחיים. תראו, זה מוסר עצום לחיים לכל אחד ואחד. אדם צריך לדעת איך הוא הולך, למה הוא הולך עד הסוף. אתה לא יכול ללכת עם הכל. אתה לא יכול לאכול את ההוגה ולשאיר אותה שלמה. אתה לא יכול לצעוק לדוד, אתה מלך ואני המשנה שלך, ומצד שני לחזור לשאול. עם כל הרצון הטוב שאתה מנסה לפייס את אבא שלך, ואתה מנסה לדבר עם שאול, ואתה מנסה להרגיע את הכל, אבל לא קמת ועשית מעשה. אדם שלא יודע לקום ולעשות מעשה, ונשאר גם לאבא שלו, גם לאשתו, גם לכל מקום, ונשאר למשהו לא נכון, מאבד את הכל. כמו יונתן, יונתן היה יכול להגיע למקומות הכי גבוהים, איבד את הכל. כמה אנשים היו יכולים להגיע לדברים הכי גדולים בעולם, איבדו את הכל. וככה כמו שהתחלנו, מה זה רב, מה זה איש אלוקים, או שתשים אותו עלייה למעלה, תדע, תיזהר, ייזהר, כל דבר יכול להיות איתו בעיה וסכנה, הקפדה של חכם, הקפדה של צדיק, אתה לא נוהג בכבוד של הצדיק הראוי, אתה לא יודע איך, לא יודע מה, זה מסוכן, או שאתה רוצה רב לבנות קיר שנוח לך רק יהיה מעבר לקיר. ומה קורה עם אותה השונמית? השונמית אומרת לי, אישה אלוקים, אני לא רוצה כלום, אני רוצה להישאר רחוק. גחזי בא ואומר לאישה אלוקים, אין לה ילדים, תתפלל עליה אל הילדים. היא אומרת לו, אני לא רוצה, לא רוצה כלום. לא רוצה ברכה, לא רוצה עצה, רוצה רק להיות קרובה לצדיק. לא רוצה עזרה, לא רוצה כלום. אומרת לאישה, אני לא רוצה גם ילדים, לא רוצה כלום. אלישה מבטיח לה ואומר לה, כעת חיה ואת חובקת בן. היא לא ביקשה את זה. היא לא ביקשה ילדים, אלישה אומר לה, כעת חיה ואת חובקת בן, שנה הבאה יהיה לך בן. היא לא רצתה את זה. היא אמרה, אישי זקן, הבעל שלי זקן, לא רוצה. אני בתוך המין, אני כאילו שבת,
אלישע שואל אותה, את רוצה להידבר עם ראש העיר, עם הקצין, את צריכה איזה עזרה? אומרת לו, כלום, לא רוצה כלום. וגם ילדים לא רוצה. אומר, השנה הבאה את חובקת בן. שנה נולד ילד, הילד מת, היא אומרת לו, אני לא ביקשתי, למה עשית לי את זה? אני רציתי אותך איש אלוקים. מתי שמתחיל בקשות, תעזור לי, תיתן לי, אחר כך מתחיל טענות, אחר כך מתחיל למה וכמה ואיפה ואיך ומתי. הדברים של אלוקים צריכים להיות חד כיווני, רק לכיוון השם ולא לכיוון עצמי חזרה. כמה פעמים ראינו אנשים שרצו שיעזרו להם, שפלוני ישקיע אצלם ופלוני ייתן להם, בסוף זה נגמר במחלוקת ובריב, שאדם כופר באלוקים וכופר בהכל. למה? כי אדם הזה, זה אינטרסים, זה לא טהור עם הקדוש ברוך הוא. מה צדיק? עכשיו מובן שהגמרא תולה, רבי יוחנן תולה, את המוות של נוביר הכהנים ואת מיטתו של שאול ושלושת בניו, בזה שיונתן לא הלווה... שתי כיכרות לחם. היה נותן, רבי ברוך הבא צדיק, ברוך הבא, שתי כיכרות לחם, היה נותן, הכל היה נעצר. מה פירוש? היה נשאר איתו, היה עוזר לו. הוא הלך, חזר לאביו. חזר לאביו, הכל קרס. אז הוא שיקר, מה הוא אמר? הוא לא שיקר, אבל הוא... ברגע שהוא אמר, אתה המלך, אני את זה ככה. אין בעיה, הכל מסתדר, אתה המלך. כמה אנשים אומרים, כמה אנשים רבים, ואתה יודע שהאיש הזה רשע, וגנב, ושקרן, ועשה הכל, אבל אתה אומר, אני אשאר איתו גם ביחסים טובים, בוא ניתן להם לריב, כמו אדם שיושב ביציע ואנשים רבים. אבל אתה, ברגע שאתה יושב ביציע, אתה עוזר לרשע, אתה מפריע לצדיק. אדם, הבעיה של העולם הזה, שאנשים לא יודעים לקחת את המקום האמיתי שלהם. אנשים רוצים להיות יפי נפש, אני עם כולם. בלב כן אני יודע, אבל אני עם כולם, להיות חבר של כולם. זה קמצא ובר קמצא חווה ירושלים. אדם צריך ללמד את עצמו את העקרונות האמיתיים בחיים שלו. רק שם דגדג, כי אמרנו, נעשה נע על יקר. למה יוסיף את המילה נע? כי גם אלישה ביקש מאליהו הנביא נע. היא נע פרוחה. ואלישה רצה לשם שמיים, אלישה בטהרה נקי. גם היא אמרה לה, אני רוצה רק להיות נקי איתך, שום דבר ממך. בנקיות, בטהרה, נע. גם ראינו שאלישע הנביא, כל מי שהיה רואה אותו, היה מתעבר. ואלישע לא רצה להיות אצל אף אדם, כי שהוא לא חייב שלא יזיק לאיזה מישהו. והיא הבטיחה שהיא לא תסתכל על הנביא כלל ועיקר, ותוכל לשמור את העיניים שלה. זאת אומרת, כל הקרבה שלה לאלישע הנביא היה לשם נקיות, טהרה, כמו שכבוד הרב מסביר, בלי שום נגיעות, בלי שום אינטרסים כלל ועיקר. ויצא ממנה חבקוק הנביא, ואליהו הנביא מהצרפתייה שהחיה את הבן שלה, יצא יונה הנביא. הוא אמר, את חובקת בן חבקוק, אני תפילה לחבקוק, אבל נביא על שוויונות. ביעקב צדיק, אתם רוצים לומר משהו? אבל זה אפשר להגיד על חזקי המלך, שחזקי המלך היה לו דרך חזקה, ואפילו שהוא בא וקבר את אביו, קבר אותו כביכול בביזיון, והודו לו חכמים. כי כביכול הוא לא היה אחד בפה אחד בלב, הוא הראה את הדרך שלו והמשיך אותה כלפי העם שכולם הולכים את הדרך, שאם הולכים דרך אחת, גם אם צריך ללכת אפילו משהו... אדם צריך להיות ברור, וגם אם יש תקופות שלא פשוטות, אדם צריך להיות ברור בחיים וללכת בצורה ברורה, וגם אם צריך להיכנס בגץ על מוות, לא הראה כי אתה עימדי, פח לי באמוני במה שהוא עושה, אז אתה, הקדוש ברוך הוא איתך, זה כל טוב. השיר נשמעת אברהם בן סעדה, והוא נשמעת חנן שושני הצדיק. אהבנו את חנן, אהבה גדולה, חנן היה אדם מיוחד, אדם צדיק, אדם צדיק, שמשמור את המשפחה שלו, את אשתו, את האלמנה הצדיקת, את הילדים, יהיה אור גדול וישועה גדולה. כן, צדיקים. אני רוצה צדיקים לומר משהו. אלי צדיק. משה רבנו התפלל על אחותו מרים, אין לה רפאה נלה. אבל בכל זאת קיבלה צרעת שבעה ימים, אז הברכה כביכול ריפה אותה או לא ריפה אותה? כי בכל מקרה היא קיבלה צרעת, שבעה ימים היא צריכה לפרוש מן המחנה. זאת אומרת, העונש עדיין התקיים. כן, אבל בכל אופן זה יכול להיות יותר קשה, וזה יצטמצם בשבוע ימים. זה יכול להיות, זה בית הקביש מפרשים שאומרים שאהרון היה צריך לקבל צרעת, ואז היה סכנה לכל עם ישראל. לשון הרע, רואים מה זה כוח, מה זה סכנה של לשון הרע, והשבטים, והמרגלים לא נדעו מלשון הרע של מרים, שהיא דיברה במשה לשון הרע וקיבלה צרעת, והמרגלים הלכו ודיברו את דיבת הצרעת, והמרגלים נענשו בעונשים הקשים ביותר. עונשים הקשים ביותר, לשון הרע זה משהו,
קשה וחמור ביותר. מי שמדבר, מי ששומע, לשון הרע, אין דבר יותר קשה מלשון הרע. אדם שחי בלשון הרע, תדע, מתי שאתה מדבר על מישהו, מישהו בעולם מדבר עליך. מתי שאתה שומע מישהו לשון הרע, מישהו שומע עליך לשון הרע. אז אחרי כן שאתה אומר למה דיברת עליי, כי אתה דיברת על מישהו, פתחת שידברו עליך. לא תדבר על אף אחד, או תשמע על אף אחד, ואז לא ידברו עליך ולא ישמעו עליך לשון הרע. אני רוצה צדיקים לומר משהו. הרב, שאלה. לכאורה יונתן שמר על דוד, הוא סימן. הוא סימן לו, ואחר כך גם בא לחיבק אותו. הוא סיברת בשביל מה באת לחבק. הוא שמר על השלום, מצד שאי אפשר גם להסתכל על שהוא עושה כיבוד הורים. הוא חזר לשאול. כן. בכל אופן, יש זמנים שאדם צריך להיות חכם, ואתה רואה שהמלכות ניתנה לדוד, ומה שאתה עושה זה, אפילו רוח השם לא ענתה לו. שאול המלך שאל לצאת למלחמה או לא, הורים ותומים לא ענו לו. הוא הלך לאותה אישה שמעלה מורידה נשמות לשאול. אז מכתחילה לא היית יוצא למלחמה הזאת, כי השם לא איתך. ואם היה הולך לדוד, והיה עם דוד מתחבר, והיה הולך עם דוד, והיה ניצב, והיו מנצחים, והיה מלכות בית דוד קמה, וזה השלום עם מלכות בית שאול, ואז שתיהם היו קמים, כי גם דוד היה חתן של שאול. אנחנו מוצאים, מתי שיואב בן צרויה, אבנר בן נר, שר הצבא של הבן של, של, של שאול, של שאול, מפיבושת, מפיבושת מלך אחרי שאול, ואז הוא רב עם אבנר בן נר, שר הצבא, הוא אמר לאבנר בן נר, אתה חטאת עם, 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 עם רצפה בתיה, ואז הוא אמר לו, אני שמרתי עליך, אני מיניתי אותך, ואתה אומר עליי כזה דבר, הוא שלח לשאול המלך, לשאול לדוד המלך, שהוא רוצה להסתדר איתו. דוד המלך אמר לו, אני לא אראה את פניך עד שתביא לי את אשתי, את מיכל. כי בזמן הזה שאול לקח את מיכל ונתן אותה לבתי בן איש. חיתן אותה עם מישהו אחר, איך יכול לחתן אשת איש? והוא שלח גם שליח למפיבושת, תביא לי את אשתי. ליואב, תביא לי את אשתי שקניתי אותה במאה אורלות. ככה הוא שולח. למפיבושת. ואז מפיבושת ואבנר בנר מחזירים את, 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 את מיכל, וכתוב שהייתה הולכת ובוכה עד בחורים. ובעלה היה הולך, פלטי היה הולך אחריה ובוכה עד בחורים. מי כתוב שקיללו אותו בבחורים? שימי בן גרה קיבל את דוד בבחורים. מה שלקחו את מיכל מפלטי בני, שהיה שם איזשהו בעיה. כי בכל הבחורים, המקום הזה, הבחורים, איפה שפלטי בנייש בכה, אומרים שהדמעות האלה נהיו אבנים, ואלה אבנים ששימי בן גרה זרק אותם על דוד. עד בחורים, לקח אותו עד בחורים, ושם נתנו את מיכל לדוד. הסיפור גם של מיכל לדוד זה סיפור לא פשוט. סיפור לא פשוט. איך היא הייתה אשת איש? בגלל המאה העולות היא הייתה אשת איש. הוא התחתן איתה. זה היה... קידש אותו. קידש אותה, הייתה אשתו. אבל היא את אשתי. היא חזרה אליו. אנחנו רואים ש... אנחנו לא יודעים את העומק ואת ה... אמרנו כמה פעמים להבין את התורה ואת הנביאים, אנחנו לא מבינים. אנחנו לא יודעים מה זה נביאים ולא יודעים... לא יודעים בדיוק איך ומה היה שם. אנחנו לא יודעים. דד ומדד מתנבים במחנה. רבי יונתן בן עוזיאל אומר, דד ומדד היו אחים של משה. מתי שיוכבד, אמרם פרה של יוכבד, ילכה התחתנה אליצפן בן פרנח, שהוא היה נשיא שרת זבולון, ומשם נולדו אלדד ומדד. ואחר כך נחזיר את יוכבד ונולד משה. כך אומר רבי יונתן בן עוזיאל. ילכה התחתנה עם אליצפן בן פרנח, שהוא היה נשיא שבט של שבט זבולון, וזה אלדד ומדד שהתנבאו במחנה. כצדיק. פעם אמר שנתן עדיין צריך ללכת עד הסוף וללכת אחרי דוד. היה צריך ללכת עם דוד עד הסוף. אז בתור של נגיד דברים שאנחנו עושים היום מבחינת החלטה, איך אנחנו יודעים ללכת עד הסוף במה שאנחנו מחליטים? אנחנו מכירים רב צדיק אמיתי שעונה תשובות לא רק מ... רגע אחד מה שהוא חושב, ורואים לעומק של הדברים, ואם זה לעומק של הדברים, עושים. אדם צריך להיות לו קריטריונים של החיים, איך להסתכל על הדברים. פעם היה נביא, הורים בתומים, גורל, מה זה גורל?
אנחנו רואים, חילקו את ארץ ישראל בגורלות. אנחנו מוצאים עוד גורלות בבית המקדש, סיר אחד השם, סיר אחד עזאזל בגורלות. במעשרות היה דברים שהיו עושים בגורלות. אנחנו רואים בתורה כמה פעמים שהשתמשו בגורל. אז יש מחלוקת האם גורל זה משהו אלוהי, או שגורל זה, אנחנו לא מסתדרים בו, ניתן למזל שיגיד מה, מה עושים. אז הרבה מהמפרשים אומרים שגורל זה משהו אלוהי, זה משהו יד השם. החבות יאיר אומר שגורל זה משהו יד של הקדוש ברוך הוא, יד של הקדוש ברוך הוא בצורה חזקה ביותר. יש מפרשים אחרים אומרים, נתקענו בקיר, אנחנו לא יודעים איך לפתור את הבעיה, נעשה גורל. יש מפרשים שאומרים, אולי גורל זה רק על חלוקה של הארץ. עוד מפרשים אומרים, האם הגורל חילקו רק את השבטים איפה יהיו, האם גם בתוך הרחובות כל אחד זה יקבל את זה, זה יקבל את זה. חלק מהמפרשים אומרים שגם החלוקה של הרחובות בכל שבט הייתה על ידי גורל. צריך לדעת מה הכובד של הגורל, האם גורל זה גורל, הכל מהקדוש ברוך הוא וזה נצוץ מהקדוש ברוך הוא, או שגורל זה, נראה מי המזל שלו יותר טוב. כן? לראות שכל היסוד זה העניין של הבחירה של האדם. כי גם דואג האדומי, גם אחיתופל שהיו גדולי עולם, דואג היה אביר הרועים, שר התורה, ובכל זאת הוא שנתן תורה להרוג את בנו ביר הכהנים. דואג היה במידות של סכסכן. אין לו חלק לעולם הבא. היה סכסכן, הוא היה אומר לכל אחד מה שהוא רוצה לי. ומי הלך לדוד המלך אחרי ששאול המלך מת? דואג. הלך לספר לו, התלבש כמו... כמו גוי ובא ואמר לו, אני באתי מהדרך וכך וכך וכך. הוא היה הולך, מי שמצליח אני איתו, מי שמפסיד אני בורח ממנו. זה בעצם העניין של הבחירה, בגלל זה בחר יונתן מה שבחר, וכמו שהרב אמר, הוא הפסיד. אז בעניין של גורל, אדם שגורל, אדם שרוצה לעשות גורל, מה המשקל של הגורל? אנחנו רואים אצל יהושע בן נון, עם החן, יהושע אמר, אל תטילו דופי בגורל, כי עתידים לחלק את ארץ ישראל בגורלות. גורל זה דבר עם משקל כבד ביותר גורל. יש שאלה ותשובה בחבות יאיר. זה דבר אחר גורל הכל. יש שאלה ותשובה בחבות יאיר. שהיה משפחה 12 אחים שאבא נפטר. והם רצו לחלק את הדברים. מי זוכה באדמה הזאת? מי זוכה בחפץ מסוים? אז הם לקחו 12 פתקים, וכתבו ב-12 פתקים, השאירו את כל ה-12 ריקים, וכתבו בפתק אחד זכה. ואז ערבבו את זה, קראו ל-12 אחים, עשו את הכל כמו שצריך לעשות, וכל אחד הרים את הפתק. אחד הרים אפס, עוד אחד הרים אפס, עוד אחד הרים אפס. חמישי הרים, זכה. אז טוב, הוא זכה. אח אחד המשיך לפתוח את הכל, מצא עוד אחד זכה, אין פעמיים זכה. באו לחבות יאיר מאדים. אמר להם החבות יאיר, שגורל זה לא מזל, אלא גורל זה מהשם. ואם היה טעות בגורל, אנחנו לא אומרים רק זה שזכה וזה שאיתו שתיהם יעלו ביניהם, יעשו, יקחו מכה ויעשו עץ ופעלים, לא. אלא מה? צריך לעשות את כל הגורל מההתחלה, כי צריך להיות על פי דרך השם כל הגורל מההתחלה. אם נפל פגם, אומר החבות יאיר, בגורל של משהו אחד, זה ייפל את כל הגורל. צריכים לעשות כל הגורל עוד פעם. אחר כך הם עשו עוד פעם, ואחד זכה, אחד הלך לספר, מצא רק 11 פתקים, לא עשו 12. אז אותו אח אמר לאח, שאני בוא לא נרים, ואני אתן לך חצי, עיקר בוא נגמור עם זה. כן, לא, כל התחילה, כי גורל זה צריך להיות על פי ההלכה, מההתחלה עד הסוף, זה לא איזשהו משהו, אחרות יאיר אומר שיש כזה רוח השם, יד השם. יש רבי יהודה החסיד, ספר חסידים, רבי יהודה החסיד היה לפני 1,000 שנים, היה קדוש עליון. הוא לא היה פוסק הלכה, אבל דברים שרבי יהודה החסיד אומר הם בעל משמעות ובעל משקל גדול ביותר. אז רבי יהודה החסיד אומר שאם יש אונייה בים כמו הסיפור של יונה ורוצים לעשות הגרלה אם נזרוק מישהו לים, אז אומר, במקום אחד אומר רבי יהודה החסיד, יעשו הגרלה ויזרקו לים, מי שיצא שצריך לזרוק אותו לים. ככה אומר במקום אחד. והוא אומר, לא מספיק הגרלה פעם אחת, צריך לעשות 3 פעמים. ו3 פעמים יצא אותו אדם. ובמקום אחר אומר רבי יהודה חסיד כמה סימנים אחרי,
שלא סומכים על מה שכתוב, לעשות גורל על חיים של אנשים כמו גורל של יונה בן אמיתי. למה? כי זה דברים של התנ״ך ולא לומדים דברים של נביאים, דברים של פעם. הזכירה ברבי יהודה חסיד. אז באמת יש פרקי דרבי אלעזר, שפרקי דרבי אלעזר אומר שמה היה אצל יונה, עשו גורל, יצא שיונה יצא בגורל. זרקו אותו למים, אחרי שזרקו אותו למים, הרימו אותו מיד. הפסיקה שערה, זרקו אותו עם איזה חבל, זרקו אותו למים, הפסיקה שערה, משכו אותו עוד פעם. איך שמשכו אותו, חזר שערה. עוד פעם זרקו אותו עם חבל, משכו אותו. עוד פעם משכו אותו, חזר שערה. שלוש פעמים. ואז הגידו שזה מהקדוש ברוך הוא. ועוד דבר, מה שראו אצל יונה, שכל האוניות שהיו נוסעות מסביב, לא היה אצלם רוח שערה, היה טוב. רק אצלם מסביב היה רוח שערה. אז אפשר להסביר את הסתירה ברבי חסיד. סיפור כמו יונה, שזה רק אצלו השערה, כן, אפשר לעשות את זה, אם זה לא באחרים. סתם בסיפור שזה אצל כולם טוב, רק פה לא טוב, אי אפשר לעשות את זה. האמת גם אצל יונה, הוא בעצמו ידע שזהו. הוא ישב בשקט, לא עשה שום. היינו גם בסרטה, שמדהים את הלבית המקדש, מה הדין עם הכהן שצריך להשקוט אותה, זאת אימא שלו. האם יכול להשקוט אותה או לא? ואיך הוא מגיע למצב כזה? כתוב שהיו הכהנים מטילים גורל, מי ישמש במשרה הזו של השקעיית הסוטה. שמה ובפרס שהיו בבית המקדש, גם שם היה גורלות. אנחנו רואים גורלות, עם ישראל השתמש בגורל. גורל הגרא זה דבר אחר, גורל הגרא זה לוקחים דבר של הגרא, כמה פסוקים סופרים, ואיך סופרים זה משהו אחר, זה לא אותו גורל כמו הגורל שפה מדובר. יש כאלה מפרשים שאומרים שכל הגורלות זה רק על נחלות, ולא על דברים אחרים. גם מדד ומדד זה בגורלות. כן, גם שם היה בגורלות. שש מכל נשיא, מכל שבט, והם לא רצו לבייש את השבט שאין לו. יש את הפסוק המפורש. בגורל יחלק נחלתו, ישלום מתי אותם. כן, צדיק. זה פשוט בלי פרשנים. התורה אומרת. הגורל יש לו כוח גדול ביותר לגורל. מי רוצה צדיק אם אמר עוד דבר? יש לי עוד שאלה הרב. כן. הרב אמר בהתחלה בשיעור על מעלת התפילה, אותו אדם שמדורית הכל, יש דור שאומרים שמדורית, בן אדם זה שמתבודד, לא מתבודד, להתפלל. כן, בדיוק מה שמתפלל אליו. אז האם יש כאילו, מצווה להתבודד ממש כאילו... לא, להתבודד זה משהו אחר, זה לא... להתבודד זה לא מצווה בתורה, זה לא בתורה למצוות. לא, אם יש מעלה בדבר, ודאי, אדם צריך לעשות חשבון נפש, לשבת עם עצמו, לשבת כך, לחשוב, ודאי, עם מחשבות עצמיות יש לו איזה כוח שאדם יודע לסדר את כל ועוד בדור הזה שיש כל כך הרבה רצף וסיפורים ודברים, אדם צריך, אדם כסוס שוטף במלחמה, צריך לעצור את עצמו. התבוללות זה דאורייתא? מה צדיק? התבוללות זה דאורייתא? התבוללות? התבודדות. לא, תודה. להכניס דבר לתרי"ג מצוות, הנה, אפילו תפילה, הרמב״ם לא כותב את זה באחד מתרי"ג מצוות. אפילו תפילה, הוא לא כותב בתרי"ג מצוות. היו רבנים שהם נגד התבודדות, ממש נגד. אפילו תפילה, הרמב״ם לא כותב את תפילה בתוך תרי"ג מצוות. הוא לא כותב אותם, הרמב״ם כן, הרמב״ם אומר שזה חלק מתרי"ג המצוות. כמה זמן שם. מי רוצה צדיקים לומר עוד דבר? כן, אבי מי? יש בקנונים בשום מושג הזה של התבוללות, יש מושג הזה. כן. היה גם ספר גירושין שהרמב״ם כשהוציא... הרמב״ם כתב ספר גירושין, יש לו 12 דפים, כן? 12 דפים יש לנו, 12-13 דפים. קטן, הוא כתב הרבה ספרונים גם קטנים שקוראים לזה ספר זה, ספר זה. כן. מי רוצה צדיק לומר עוד דבר? שמעון צדיק. יש לנו שאלה בהסתכלות, איך אדם יעריך את עצמו בזמן שהוא מתפלל? אני מחלק את התפילה שלה לשתיים. האם אדם ישקיע בבקשות, בתפילה שלו, בזמן שמתפללים עם הציבור, או דווקא שאדם עם עצמו ישקיע בתפילה שלו עם השם יתברך יותר, כי לא להטריח ציבור או לא להתבלבל בהם? ובוודאי אם זה תורך ציבור ואתה מתעכב בתפילה ואנשים מחכים, אז זה תורך ציבור, לא? ואני תפילתי לך השם את רצון, אבל מצד שני, רואים
שהצדיקים פעלו את פעולתם של התפילה הזה, דווקא לא דווקא שמיים בפני כל הציבור, דווקא. ואנחנו שואלים, איך אני אעריך את עצמי בזמן התפילה? הרב הזכיר קודם תפילה למשה, תפילה לדוד, ותפילה לחבקוק, תפילה לכתב. איך אדם יראה את עצמו במה שמתפלל? כי אנחנו באמת... אי אפשר לתת כלל אחד בהכל. כל פעם אדם צריך להיות בזמן שהוא נמצא, בשיברון הלב, בשמחה. כל סוג של תפילה היא כוח אחר. אפשר להתפלל על כל דבר. כן. ככה גם מפרשים אומרים, מתיר אסורים, אתה לא בבית סוהר, מה זה מתיר אסורים? אלא אתה נמצא באיזה בית סוהר של איזה לשתות, אתה שותה אלכוהול, זה בית סוהר, אז אתה אומר מתיר אסורים, השם תתיר אותי מהבית סוהר הזה. אתה נמצא באיזה דבר, תכוון על עצמך, כל הדברים על עצמך. האם אדם יתבעו אותו שהוא יתפלל על דברים מסוימים? ודאי, אדם צריך להתפלל על כל דבר, כי התפילה זה פותח את כל השערים, למה לא התפלל? תפילה לעני כי יהיה טוב, אני צריך להתפלל, תפילה למשה, התלמיד חכם צריך להתפלל, תפילה לך וגבקוק על שגיונות, גם מתי שאתה טועה, תתפלל. הרמב"ן כותב שם ש... למה הקדוש ברוך הוא לא ריפא את משה מזה שהוא היה מגמגם, הוא אומר, כבד פה, כבד לשון, אומר הרמב"ן מפורש שהוא לא התפלל. אומר, מה היה מתפלל? ודאי אין להם, אבל הוא לא התפלל. אבל הוא בסוף היא עברי, כי הוא לא רצה לשנות את הנס שנעשה לו. הוא רצה שישאר בנס. הוא לא רצה לבטל את הנס שנעשה לו. כן, צדיק. מה ההבדל בין שיחה בינו לבין קונו לבין תפילה? שהיא לא מהשלוש תפילות הרגילות שלנו. לא, יש תפילות ברבנן. רבנן סידרו לנו את התפילות. נבוא ונשאל למה תפילה ברבנן לפי הרמב"ן וברכת המזון זה דאורייתא. למה לא מספיק להגיד תודה רבה לשם בלב וזהו? למה? למה רבי שמעון? זה פסוק מפורש, ואכלת ושבעת וברכת. כי זה פסוק, אז התורה סידרה לנו איך לסדר את ברכת המזון. לא כתוב תתפלל, הוא לעובדו. עכשיו מסבירים מה זה לעובדו, איך לעבוד את השם. עבודה שבלב זה תפילה. ברכת המזון זה דבר אחר. שם הבנו שרבי שלמה זלמן אויבך, עושה כשאישה שאמרה לקדוש ברוך הוא תודה רבה לך השם, בבקשה תיתן לי לילדים שלי ברכה, היא יצאה על ידי חובת תפילה. גם אדם, מדאורייתא, על פי הרמב"ן, וגם על פי הרמב"ן, תפילה שמתפלל להשם, אבל יש את התפילה דרבנן, ומה שחכמים גזרו לנו, זה השלוש תפילות. הייתי גם אומר איתך שלום יש סכנה, אם אדם משנה מנוסח, מנוסח התפילה, אז רבי הרד"ק ורבי אברהם בן עזרא אומרים יש בזה חס ושלום על שונאי ישראל סכנה. ודאי אסור לשנות. חזן שטעה בציבור, ידאגו כל הציבור. אם יש שליח ציבור שטעה בתפילה, כל הציבור צריך לדאוג. היום בסידורים החדשים יש כל מיני שינויים. תנא דבי אליהו זכור לטוב, אנחנו פעם לא שומעים זכור לטוב. תנא דבי אליהו כל שנה חוב וכל מובטח לו. או שעכשיו בעלינו שבח שלושם חלקנו קיים. ולא גול הרי לכל המון. בוודאי שיש לזה מסורות כל מיני... כן, אבל... כל מיני נוסחים. צריך אבל להיזהר. אסור לשנות במטבע שטבעו חכמים. מטבע שטבעו חכמים, זה הדבר שהולכים בו. אפילו אם בן אדם אומר נגדשך במקום נגדשך, אומר זה חמור. אתה אל תהיה פתאום דקדקן נגד חכמים. צריך להיזהר במטבע שטבעו חכמים. חזק צדיק. רב, אני הסתפקתי איזה עניין. יש גמרא בנושא ברכות שהגמרא אומרת שלא טוב לעיין בתפילה, שאדם מתפלל עיון תפילה זה לא טוב. מי עושה בליבו? מה הגמרא אומרת על עיון תפילה? לא טוב. נמשך את מחלת לב. מחלת לב, כן. אז יש היום סידור, לא משנה את השם שלו, שיש לו הרבה ביורים בתוך התפילה, בתוך 18. שאלה אם זה לא... לא, ביורים צריך לפני התפילה להכין את עצמו, לא בתוך התפילה. לא, בתוך 18, בתוך 18. זה רק מפרש, אחרי התפילה תלך, תכין. אבל בתוך התפילה עצמו. לא, בתוך התפילה צריך להתפלל. תתקבל תפילתנו ברצון מהרה, מהר. אני אומר, אולי זה ממש טעות כל הביורים האלה שעושים את זה בתוך ה-18. אבל לא מבינים, אז כתוב, בשער כמה. להבין את זה. להבין את זה זה בשפה שלך, שאתה מתפלל מעומק הלב. לא, לא, לא זה. לא, זה כן. טוב, זה צריך להכין את עצמו לפני התפילה, קודם לקראת אלוקיך ישראל. אדם צריך להכין את עצמו לפני התפילה, קודם לקראת אלוקיך ישראל. עוד הרב, למה כאילו שדווקא מזון, אם בן אדם אכל ולא דרך, זה גזל, אבל כל השאר הדברים, לפחות תפילה זה דרבנן, זה טוב, זה נכון, זה צריך להתפלל כל דבר, אבל דווקא על מזון, כאילו שזה גזל.
אבל כל השאר... משום שאתה מתפלל, אתה אוכל, אתה רואה את הענה מיד, זה של הקדוש ברוך הוא. לקחת שתית, אתה צריך להרחיק את הרשות. כמו אדם שנכנס לבית של חברו ולוקח, זה... אבל כל השאר זה לא גזל כביכול. אתה מברך על כל דבר, ברקים, על רעמים, על כל דבר אתה מברך. יעקב, תספרו לנו פה על הבית מדרש. בית מדרש, כל האנשים פה, יש לנו פה בחור שעזר לנו מההתחלה, קוראים לו שי, שמההתחלה עזר, עובד איתנו, שי אלון. שי אלון הצדיק, השם ישמור אתכם. צדיק אמיתי. הכל זה ברור, רואים פה צדיק, אור, תורה, קדושה, שמחה. יש לנו בחור בשם זיו אזולאי שעזר לנו פה את הרב. זיו צדיק גדול, אנחנו זוכרים אותו 10 שנים. 18 שנים. אבל 10 שנים ההתנגשות האחרונה. ב-27 במרץ 2013 יצאתי מהראש על הרצפה. ברוך השם. צדיק גדול, צדיק גדול. אבל יש משפחת כהן, ארז כהן, שהיא גם עזר לנו המון. צדיק. הוא זכה לך לחתן את הבית שלו השבוע. ארז כהן. ארז כהן הצדיק, השם ישמור אתכם. כהנים, כהנים, אשריכם. ברוך השם, כולם, כולם, כולם צדיקים, הם טובים. יש לנו משפחת קארו, רפי והחתן שלו, רועי, שגם עוזרים לנו בקהילה ובעניינים. משפחת קארו, אתם קשורים לרבי יצחק, רבי יוסף קארו. ודאי, ודאי, כי הבן שלו דומה מאוד בתמונה שלו. יש לכם את תמונת הספורט של רבי יוסף קארו. אני מכיר את הבנים של ירמי ורעי, בנים אצלכם. ברוך השם, צדיקים, אשריכם, אשריכם. אשריכם, צדיקים, אשריכם. ברוך השם, ברוך השם, עוד תורה, עוד מקום של קדושה, עוד. נו, מי, מי, כן צדיק. כתוב בתורה הקדושה שהקדוש ברוך הוא יוכל למחוק את שמו למען שלום בית. מה קורה שמקור לגבי השבת? מה קורה בה? שהאישה לא רוצה לשמור שבת ולהגיד לה כן. אני צריך לשמור שלום בית לא להקשיב לה או לא להקשיב לה? להקשיב למה? לא לשמור שבת. כדי לשמור שלום בית. האישה לא רוצה לשמור שבת, והגבר לא רוצה לשמור שבת. שלח אותה לרב. הבעל השם. הבעל השם. הבעל השם. הבעל השם, נכון. הבעל תמיד בשם. ודאי לא נענה תשובה ברבים. כן צדיקים. מסתם הוא היה יכול לסדר את זה. הוא היה יד ימין של שאול, הוא היה יכול להגיע את שאול בחוכמה, בתמונה, והיה אפשר שדוד המלך היה חתן שלו, הם יכולים לגמור את זה באיזשהו כבוד מסוים. תתעמקו צדיק, תדברו על זה עם רבי שמעון, רבי יעקב, אחר כך תנסו למצוא איזה... אפשר להגיד למה הוא אמר את זה? אם אמרת כבר שדודי המלך ואתה משנה, אז תעשה, אז... אתה אומר על אבא שלך שהוא יאבד את המלוכה והוא יהיה מלך, אז כבר איפה הכיבוד הבאים? אתה לא יכול ללכת חצי דרך, הרבה אנשים הולכים חצי דרך, כן, אני, איפה? מה? השקפת עולם ובאמת של הדרך שאותה הוא רצה להתוות, הוא הלך עם דוד המלך, הוא גם אמר לו את זה.
אבל עכשיו אבא שלו צריך אותו, ויש לו גם את מצוות כיבוד אב ואם, שזה מצווה דאורייתא, כבד את אביך ואת אמך, איך הוא יכול... אבל הוא רואה שהקדוש ברוך הוא לא עונה השאלות מורים ותומים. אתה מבין שזה איבד את הדרך. כן, הוא רק הלך לכבד אותו, לקיים... הלך לכבד והלך להילחם והלך הכל. אותה מלחמה למעשה, השם לא עונה, ואסור לצאת אותה מלחמה. באותו מלחמה שאול מוריד באוב את שמואל הנביא, הוא אומר לו, מחר אתה ובניך איתי, בגן עדן, אבל באמת, לא היה יוצא למלחמה, היה נותן לדוד את המלכות, את ה... לא, היו מגיעים איזשהו, הוא המלך, הוא המשנה, הוא כך או כך הוא חתן שלך, הבן יהיה משנה למלך. מעבר לכיבוד הבסיסי שהוא היה חייב. גם כיבוד הבאים, יש לזה איזשהו גדרים של כיבוד הבאים. למשל, שידוך, אדם, ההורים שאומרים לו, תתחתן עם האישה, אני לא רוצה, אתה לא צריך לשמוע להם. עם כל הכבוד, הכל, אל תתחתן, אתה חושב שטוב, לא, תיקח את זה כהמלצה. מה שמאכילו, משקהו, ומה שכתוב, כן. זה צריך שחייב. תיקח את זה כהמלצה, אתה לא יכול, כיבוד הבאים עם כל הכבוד שיש לזה, והכבוד הוא עצום, כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך, יש בזה גבולות. מתי שהגבול הזה נחצה, וזה לוקח אותך למקום של ארץ וחומבן, או שאבא יגיד לבן, תעשה עבירות, אתה לא צריך לשמוע לו. צדיק, אוהבים אתכם מאוד מאוד מאוד, כן? כי טובה הארץ מאוד מאוד. למה צריך מאוד? כי טובה הארץ, מה זה מאוד? מה צריך? טובה הארץ, אדם, מתי שמישהו אומר לך, דבר, כמה פעמים תדע זה לא 100%. כי טוב הארץ מאוד מאוד. למה צריך מאוד מאוד? כן, צדיק. אדם שבאחד השיעורים הקודמים אמרת על קורח, שקורח היה נגד משה. כשמשה בא לעשות, לדבר עם קורח, הבנים לא ידעו, הבנים של קורח לא ידעו אם לקום או לא לקום. תפילה לבני קורח. אשר משה רבנו בא, הם קמו. ובגלל שהם קמו והם ראו שזה כבר חוצה את הגבול, אבל הם עוד עשו כנגד, אז הם עשו... חזק צדיק. חזק. אמרנו, בבקשה, תחלקו את האורח חיים הקדוש, שנגמור אותו כמה פעמים עד ההילולה שלו. האורח חיים הקדוש זה פחד פחדים. הכוח של האורח חיים הקדוש, האורח חיים הקדוש, היה זהירות לא ללמוד האורח חיים הקדוש. האורח חיים הקדוש כותב באחד ההקדמות, באחד הספרים שלו, שהוא לא מרשה לאדם שלא לומד תורה לשמוע, ללמוד הספרים שלו. הוא אומר, אמרינה לנזיר, אומרים לנזיר, תתרחק, תתרחק מהכרם שלא תיפול בענבים. אז על התורה של האור החיים הקדוש, האור החיים הקדוש אומר, רק מי שהוא לומד תורה נשמע. אבל אומרים שעם הזמן כבר, אז גם מי שלא לומד נשמע, ימד האור החיים הקדוש. האור החיים הקדוש זה איש פירוש מפחיד של האור החיים הקדוש. האור החיים הקדוש אומר שרבי עקיבא דרש, חייך קודמים מחיי חברך. אז רבי עקיבא, האור החיים הקדוש אומר, מה פירוש חייך? רק אם אתה רוצה. אם אתה רוצה, חייך קודמים מחיי חברך. אתה לא רוצה, חייך חברך, אתה יכול לתת את החיים שלך. אם אתה רוצה, איך אומר האור החיים הקדוש? ובשמו טוויטו, שמחפשים אתכם פה כולם. כן, צדיקים? כבוד הרב, רוצה לשאול פה שאלה. כן, צדיק. תתקרב. צעיר, דבר חזר. כן, צדיק. אני יודע שזה תיקון, אני מתמודד בגלל פוסט טראומה על הצבא וכל הזה, עם שיתוקי שינה בלילה. איך אני יכול לאיתי לעזור שזה ירד ממני? אנחנו לא ידענו מה זה שיתוקי שינה רק לפני שנה וכמה. זה דבר איום ונורא. מישהו סיפר לנו, אף פעם לא שמענו זה. לפני שנה וכמה סיפרו לנו את זה. זה מהמלחמה עכשיו? זה מתעצם. כמות האירועים והדברים שחוויתי שם. איפה אתה גר צדיק? בישראל. לא, הייתה בעזה. ופה מה עושים עכשיו? בקרה חופשה. מה הרופאים אומרים על זה? אין עוד בדיקה באמת משמעותית שאפשר להבין מה. היום לא יודעים את זה. העולם הרפואה רחוקה 150 שנה בראש, לדברים של ראש, מאשר רפואה של גוף. זה רק כלום. אולי אבל יותר רוחנים מאשר רשמי? בוודאי שרוחנים זה... כל בעיה שיש בגוף, סימן שיש בנפש איזה חוסר.
בעזרת השם, תהיו איתנו בקשר ונדבר על זה צדיק. השם ייתן לך כוח, שמחה. אמן! כל הטוב צדיקים, כל הטוב. פשוט רבי מאיר הקוק הצדיק, אתם רוצים לומר משהו? מה צדיק? ברוך השם, מישהו עוד רוצה לומר משהו? עוד יעקב רוצה לומר משהו? תודה רב, רק שאלה האחרונה, משה רבנו. משה רבנו היה כבד פה וכבד לשון, ואומרים בגלל שהוא יכול ינק את אותו חלב, כשבדקו אותו לראות אם הוא יונק, כשראו אותו בטבע. אבל כל השנים עבר במצרים, היה אוכל לא כשר, היה אוכל כביכול, אוכל טמן, כל ה... דווקא זה היה כיתרוג, כשאומרים, אותו צדיק שעתיד לדבר עם השכינה, כל השנים הייתי יכול... יעקב, זה לא בדיוק ככה צדיק. מיד דיבור את המנקת, הוא לא אכל. נכון. אבל הטעימה הזאת, הבדיקה הזאת, זה כאילו יכול להיות חריים. חזק, טוב. זהו צדיקים. תודה רבה צדיקים, שמחה, רבי יעקב אשריכם. אני אסלם משברך. שמחה לכל הרב הקדוש. שמחה, וברכה, ישועה, נחת, סייעתא דשמיא, וכל הטוב. אמן.